לפני שאתם בוחרים קיריים אינדוקציה, קבלו שני טיפים שיעזרו לכם לבחור את הקיריים שהכי מתאימות לכם. נתחיל מהלהבות. באידיאל אתם רוצים שהגודל של הלהבה יהיה כמו התחתית של הסיר כדי לקבל את כל העוצמה של הלהבה. לכן אם אתם מבשלים הרבה עם סירים גדולים, שווה לכם לחפש אינדוקציה עם להבות גדולות יותר, או אפילו יותר טוב, לחפש אינדוקציה עם אזור שנקרא פלקסי זון, שזה פשוט אזור שמזהה איפה הסיר נמצא ולפי זה מתאים את החימום, ככה שאפשר לבשל עליו גם עם סירים גדולים או פלנצ'ה וגם עם סירים קטנים. עכשיו עוד נקודה חשובה זאת העוצמה של הלהבה. אחד הדברים שמוסיפים הכי הרבה טעם לאוכל זאת הצריבה שלו. העניין הוא כזה, אם מנסים לצרוב אוכל ללהבה שהיא לא מספיק חזקה, אז המחבת או הסיר לא מעבירים מספיק חום לדברים שאתם מכינים, ואז במקום לקבל השכמה יפה מבחוץ ולהישאר עסיסים מבפנים, הם לא מקבלים צבע, מוציאים את הנוזלים שלהם החוצה ומתייבשים. ככה שאם אתם מכינים הרבה תבשילים שצורבים בהם את העוף והבשר, או אפילו סתם צורבים ירקות, עוף ובשר על המחבת, אני ממש ממליץ לכם לקנות קיריים עם להבה חזקה. בקיצור, כשאתם נכנסים לבחור אינדוקציה, תחפשו קיריים שיש בהם להבה אחת עם 3000 ואט. והמלצה אישית, אם אתם מבשלים הרבה אפילו הייתי הולך על אחת עם 3600 ואט או יותר במצב בוסט, שזה כמו מצב טורבו שיש באינדוקציה שעוזר לחמם או לצרוב בעוצמה חזקה יותר.